יום האישה, יום בו אנו מציינים את הנשים הפועלות במדינת ישראל, ואחת מהן היא חיילת אמיצה בשם אסתר ציילינגולד. אסתר נולדה בלונדון לפני 96 שנה בבירת אנגליה. בגיל 21, אסתר קוראת מודעה בעיתון שמחפשים מורה בבית הספר בירושלים ואומרת, אנגליה איננה ארצי. לונדון אינה ביתי, ירושלים היא הבית שלי. אסתר עולה לארץ ישראל בשנת 1946 ומחליטה להתגייס לארגון ההגנה ולהשתתף בלחימה על המדינה. היא נלחמת לצד הגברים הלוחמים בעיר העתיקה בירושלים ונופלת בקרב. אסתר נפטרה בכף באייר תשנב ולא שרדה את הקרב. למרות הקושי בעלייה לארץ לא מוכרת, ללא בני משפחה שמלווים אותה או תומכים בה, אסתר לא מוותרת ונלחמת בעוז וגבורה על המולדת. על הארץ שאסתר הקריבה את חייה, חיים כיום למעלה מ-6 מיליון אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל.